בר יוסף, המנהל האומנותי של להקת מתוקפי המדבר. הנה הם כולם פה, לאחוריי. אחרי שכבר שמענו על קורס ביליארד באוניברסיטה, החידוש האחרון הוא סבתת מאיפה הגיע הרעיון המדהים, המדליק הזה. הרעיון הגיע ממנהל הספורט היציבי, שראה אותנו, כאילו אני לימדתי באוניברסיטה באופן פרטי, והוא חשב שאפשר להכניס את זה במסגרת התואר האקדמי. זאת אומרת, אנשים שמסתכלים בקורס שלכם מקבלים ניקוד לעניין התואר שלהם. נכון. מה זה הכלי המדהים הזה שאתה מחזיק ביד? הכלי הזה נקרא פנטם. תשמיע רק לרגע איפה הוא נטו. מאיפה הוא מגיע אלינו? הוא מגיע משפט. דווקא משפט? כמה שזה לא משפט, כן. הייתי בטוחה איזה אפריקאי משהו, טרינידד משהו. מה אתה אומר? טרינידד זה היסוד של עליו בנו את הכלי הזה. אתה אומר, רגע, אתה אומר שפיזית הוא נוצר בשוויץ, אבל המקור שלו הוא מטרינידד. כן, הרעיון הוא מטרינידד. אוקיי, לא כך נכון. אז לקורס באוניברסיטה מן הסתם הייתה הרשמה מלאה. הייתה הרשמה, ואפילו שהציע אותי הרבה סטודנטים ניסו להיכנס, גם נשארו בחוץ. נשארו בחוץ, ונתחיל לפעם הבאה. אתם תפתחו עוד ועוד. כן. ומה מלמדים בחוץ הזה? אנחנו עומדים מקצבים, שאני יכול מקצב ישן, ויש סיפור וריקוד, מתי מנגנים אותו? וואלה, איזה כיף. אפריקה, ברזיל, קובה. אם אני לא הייתי צריכה ויזה מעבר לסופר ולאולפן, הייתי מגיע עד באר שבע ללמוד אצלכם. אז שלום, אני אוהבת אתכם, שיהיה לכם הכי טוב בעולם. בבקשה.